הפסקתי ליבול. אני חושבת שבארץ אנחנו מאוד ליברליים, פתוחים וכן רוצים להקשיב למה שקורה בעולם, אבל בעצם לא. אנחנו מסתכלים החוצה, אבל זה עדיין, אנחנו לא שם, אנחנו לא יכולים להקל את מה שקורה שם. ומשאירים את המוזיקה הישראלית פה בתוך גבולות מאוד מאוד ברורים. יש כאן המון אנשים שמרנים, יש פה שמרנות בסיסית. ועם השנים, מה שקרה באמריקה, זאת אומרת, ככל שאת יותר מתפשטת, זה הופך להיות הרבה יותר מעניין. בארץ זה לא קורה. אנחנו פה בארץ, יש לנו איזשהו גבול, וכמובן, במקום שקשור אצלנו בדת, יש קווים אדומים. ואני חושבת שיש פה גבולות. כל הזמן שמים אותך בתוך גבולות. אני באמת מאמינה שאישה כל הזמן צריכה לפלס את דרכה ולהגיד, הנה אני, ואל תזיז אותי אחורה, ואל תגידו לי, את לא יכולה לעשות את זה ואת לא יכולה לעשות את זה. אנחנו תמיד נלחם על המקום שלנו, אם זה על הבמה ואם זה מחוצה לה. ממש ככה. כאילו יש משהו בתפיסה של אישה, שככל שהיא עולה בגישה היא פחות רלוונטית, אבל מצד שני, למה? אתה הרי לא משתמש במיניות של להריב את ההופרחה, זה הרדן הרז, הן היו עומדות ושרות, הן היו נורא יפות, אבל הן גם יכולות לעמוד ולשיר בגיל 70. אבל זה כבר מתחיל להיות לא רלוונטי, זאת אומרת, משהו גם בלוק של האישה שבעצם מושך את הקהל אליה ומושך את הגברים אליה גם באיזשהו שלב מרחיק אותם. יש לנו כזה זמן מדף. צריכים לצל כל רגע.